אז אני מתעסק עם אופן סורס כבר הרבה שנים, אני אדבר על פרויקט, אני חושב, פחות או יותר הראשון שעשיתי, כבר חי הרבה מאוד שנים. יש לו איזושהי מסגרת מסחרית היום, בפורמט קצת שונה ממה שאריק דיבר עליו, AGPL3 למי שמכיר, אני אגע בזה עוד שנייה. בואו נדבר על זה. מה אתם קוראים פה? כל אחד והקונוטציות שלו. אז למעשה, לא, כאילו זה למעשה איזשהו טקסט אמיתי, שנלקח מאיזשהו טקסט אמיתי מארכיון המדינה, תכף אני אראה לכם אותו, ראש הממשלה בבון, מהקונטקסט אפשר להבין על מה מדובר. שוב, ארכיון המדינה, משנת, לא יודע אפילו, 64. טקסט אמיתי לחלוטין, כשאתם קוראים אותו, כשאתם רואים אותו בקונטקסט, אתם מתחילים להבין על מה מדובר. מה אתם קוראים פה? פה כבר גם הקונטקסט לא תמיד עוזר. זאת אומרת, אם אתם קוראים מהר מדי, או שהעברית שלכם לא מספיק טובה, גם פה אתם עשויים לפשל כבר בתוך הקונטקסט. זאת אומרת, עברית זה איזושהי שפה כזאת שאתם קוראים אותה, ואם יש ניקוד, אז ברוב המקרים אנחנו באמת נהיה בסדר, אבל אם אין ניקוד, אז אנחנו כבר מתחילים להיות באיזושהי בעיה. בסדר, אז אנחנו מצליחים לקרוא יפה בלי להתקל בבעיות האלה יותר מדי, כי אנחנו כבר מאומנים, אנחנו קוראים מגיל מאוד צעיר, ואנחנו מכירים את השפה שאנחנו מדברים, אם כי לפעמים, נכון, יש כל מיני טקסטים שכתובים בכל מיני צורות מוזרות כאלה שאנחנו נתקעים עליהם, אז זה בדיוק זה. הניקוד מאוד עוזר, הקונטקסט גם מאוד מאוד הכרחי ומאוד מאוד חשוב, אבל גם למשל, האם ידעתם שאימא מאייתים בכלל, לפי האקדמיה העברית ללשון לפחות, מאייתים אימא עם יוד? מי כותב פה אימא עם יוד? שירים את היד? כל הכבוד לך, אדוני. אז עברית באמת לא שפה שקל לעבוד איתה גם כבני אדם, שזה חלק מהדוגמאות שהראיתי לכם, יש לי עוד מלא דוגמאות עם כל השנים שהתעסקתי עם זה. אבל בשורה התחתונה המחשבים הם יצורים טיפשים, מה שהם רואים, זה מה שאומרים להם לעשות עם מה שהם רואים, זה מה שהם עושים. והרבה פעמים, במיוחד כשאנחנו מדברים על חיפושים, שאילתות חיפוש אין להם הקשר. הטקסט שלהם לפעמים לא כתוב כמו שהמחשב היה מצפה, אם למשל עובדים עם איזשהו מילון, אבל מה שבטוח קורה זה שאין שם קונטקסט. אני שוב מתעסק עם אופן סורס כבר שנים, אני היום סיניור בפורטר, מתעסק עם מנועי חיפוש כבר הרבה מאוד שנים, אני קונסלטינג פרטנר עם אלסטיק-סרצ', מדריך באיזשהו משהו שנקרא ביג דאטה בוטיק, אנחנו מעבירים כל מיני קורסים בעניינים של ביג דאטה ואלסטיק-סרצ' גם וכל מיני כאלה, מתעסק בלוסין, אז אני PMC של לוסין.נט, מפתחי .נט בקהל? אוקיי. אני מבין אותך, מייקרוסופט MVP ואני מבין אותך. ובעצם הדבר הזה זה איזשהו פלאגין שכתבתי לכל המערכות האלה. זאת אומרת, זה איזשהו פלאגין שמתממשק ברמת הלוסין, ולוסין זה המנוע חיפוש שיושב בבסיס של אלסטיק-סרצ' וסולאר, שכנראה שכבר שמעתם עליהם. אז אפשר להשתמש בזה מתוך לוסין, אם יש מערכת שמבוססת על לוסין, או מתוך מנועי חיפוש שמבוססים על לוסין והם יותר מוכרים. בואו נבין שנייה מה הבעיה ואיך פותרים אותה. אם מדברים על חיפוש, אז אני יודע שהטקסט טיפה קטן, אבל הרעיון די ברור. אנחנו לוקחים טקסטים, משפטים שלמים, שזה הגוף טקסט שלנו, תחשבו על איזשהו טקסט בוויקיפדיה, ואז אנחנו צריכים לשבור אותו, מה שנקרא טוקניזיישן, עושים טוקניזציה, בונים איזשהו מילון אלפביתי, ובמילון הזה כל מילה מצביעה למסמכים, ל-IDs של המסמכים שבהם היא הופיעה. אנחנו שומרים גם מידע נוסף, כמו בדיוק הפוזישן שלה בתוך הטקסט וכל מיני כאלה, לכל מיני צרכים נוספים. אבל אז, עכשיו, אם אני בן אדם ואני קורא עיתון בצורה של לדפדף, ואז כותרת ואז מילה, זאת אומרת, מסמך, פילד, טרם, נכון? פתאום עשיתי אינברז'ן, בניתי inverted index, עכשיו המחשב קורא את זה כשאני מחפש, וגם אני בתור בן אדם יכול לעשות את זה בצורה של term field document, ואז אני יכול לחפש מאוד ביעילות. אז חיפוש, אני לוקח מילה, אני לא מתחיל בצד שמאל, אני מתחיל בצד ימין, הולך לאינדקס, מוצא את המילה באינדקס, משם קופץ למסמכים שבהם היא הופיעה, סגרתי את הסיפור. בעברית הדברים מתחילים להיות מאוד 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 מסובכים. פתאום מילה שרק הוספתי לה איזושהי תחילית, נמצאת בכלל במקום אחר באינדקס. אם יש לי סופיות,
אולי עם זה קצת יותר קל להתמודד, אבל עדיין אני מגיע לאיזושהי רשומה אחרת לחלוטין באינדקס. עכשיו, סופיות זה כבר בעיה קצת יותר ידועה בשפות אחרות, אבל עדיין. מה קורה עם מילים כמו דוב, דובים, הדוב, כל מיני סיטואציות כאלה? שוב, גם אלה קיימות בכל מיני שפות אחרות, אבל השילוב של כל הדברים האלה, מה שנקרא particles, התחילות וסופיות, האיותים השונים, מילים שעמימות, ambiguity, מילים שיש לנו אותם, אפשר לקרוא אותם בכל מיני צורות, ורק אם היה לי ניקוד, או אם הייתי שומע אותם, הייתי יודע על מה מתכוונים, זה הופך את עברית כנראה השפה שהכי קשה לבצע על החיפושים, ו-NLP, וכל היכולות האלה של קריאה וניתוח של טקסטים. אנגלית, אגב, אחת השפות הקלות, יפנית, סינית, מתחילות להיות מאתגרות, ערבית קשה, אבל פתירה לחלוטין. יש אפילו מאמר שמראה שהערבית פתירה ב-N-גרמס, למי שמכיר, שזה אפילו לא צריך מורפולוגיה, עברית פשוט לא. הפתרון מדבר, הפתרון שאני, יש כל מיני סוגי פתרונות, הפתרון שאיתו אני הלכתי ויישמתי, והיום כבר רץ בהרבה מאוד חברות ובכל מיני מוצרים, זה בעצם לקחת את מה שנקרא למה, לקחת את המילה, לנסות להבין את המשמעות שלה, או לפחות להבין מה הצורת בסיס שלה, אבל לא סטמינג, לא שורש, אלא למה, המילת בסיס. המילת בסיס הזאת, אני הולך ומכניס אותה לאינדקס בתור המילה, אם קראתי איזושהי מילה, אני לא כותב אותה באינדקס, אני אכתוב את המילת בסיס. ככה שולחנות ושולחן, השולחן ושולחן, הכל יגיע לצורת הבסיס של שולחן, זה מה שייכנס לאינדקס. אמא, עם כל האיותים שלה, תיכנס בצורת איות מסוימת, ואז נשאלת השאלה איך לבחור, אז מחליטים באיזושהי צורה, לצורך העניין אני בדרך כלל מתיישר עם האקדמיה ללשון, ואז זה נותן לנו כל מיני אפשרויות נוספות, כמו למשל איותים טורקיה או פריז שאפשר לכתוב באיזה 5 צורות שונות בעברית וכל מיני כאלה, פתאום כל הדברים האלה הם מאוד פשוט לפתור אותם, כי יש לי למה אחת באינדקס. הבעיה שעדיין נשארת זה העניין של האמביגוויטי. יש הרבה מאוד מילים שאני קורא ואני לא יודע מה לעשות איתם, ואז בדרך כלל אנחנו ננסה לעשות איזשהו דיסאמביגוויישן פשוט. יש תוכניות לדיסאמביגוויישן קצת יותר מתוחכם, לא כרגע, ובשורה התחתונה זה עובד. ובזכות זה שזה עובד, אנשים משתמשים בזה. אז אבמורף מוצר, שוב, באופן סורס לחלוטין, מההתחלה שלו, התחיל בדוטנט, היום הגרסה שמתוחזקת היא בעיקר ג'אווה, יש עדיין את הפורט הזה של דוטנט שמאוד קל להשתמש בו ולעשות את העדכונים אליו, אז נתמך גם דוטנט, גם בג'אווה. אפשר להשתמש בו מתוך לוסין דוטנט, וכמובן סולר ואלסטיק-סרצ' יש גם פלאגינים שנותנים להתקין את זה לתוך המוצרים האלה. משוחרר באופן סורס ברישיון AGPL 3. למה AGPL 3? זה בגדול רישיון שאומר, אוקיי, השתמשתם, תפדל, תהנו, תעשו עם זה מה שאתם רוצים, אבל אם אתם משתמשים בזה ברישיון מסחרי, בבקשה תתרמו לנו כסף חזר. זה לא תתרמו, זה תשלמו על רישיון מסחרי, אבל זה נותן לפרויקט איזושהי יכולת עבודה. היה באיזשהו שלב גם עובד שעבד על זה יחד איתי. זאת אומרת, איזשהו מוצר שמושקע בו כסף, מושקעת בו עבודה, רק ברמת הקוד אפילו, ויש כמובן את התחזוק של המילון וכל מיני עבודות נוספות כאלה. שימוש שהוא לא מסחרי, או שימוש מסחרי שמשחרר, שהקוד שמשתמש בו משוחרר תחת רישיון אופן סורסי, תפדל, אנחנו פה בשביל לעשות טוב בעולם. יש איזו דיאגרמה כדי שאני אצא חכם גם מההרצאה הזאת, אני אראה שעשיתי משהו. ונקודה לסיום, נקודה לסיום, תחשבו על זה שנייה. מי מבטיח לכם שכשאתם מחפשים בגוגל, התוצאות שאתם מקבלים הן רלוונטיות? את זה אתם יכולים פחות או יותר להגיד, זה precision, אתם יודעים שהתוצאות שקיבלתם עונות לכם, אבל מי אמר לכם שאין תוצאה יותר טובה שגוגל לא מראה לכם? גם אם גוגל סרקו את התוצאה הזאת, אולי הם לא הצליחו לעשות לכם חיפוש כמו שצריך בעברית, מי אמר לכם שהתוצאות שמקבלים טובות. חומר למחשבה. אתם מוזמנים לעשות את זה בעצמכם, שוב, אופן סורסי לחלוטין, יש טיפה תיאור, איזשהו סרטון שמראה שימוש מגניב שאחת החברות שמשתמשות בזה עשתה. הקוד נמצא בגיטה, תחת היוזר שלי. תודה רבה, תהנו משאר הכנס.